הכנה לשינה. רבש, מאמר 8, 1985. עשה לך רב וקנה לך חבר בית. אלו אנשים שהסכימו שהתייחדו לקבוצה אחד, שהתעסקו באהבת חברים, ומסיבת שכל אחד מהם מרגיש שיש להם רצון אחד, שיכול לאחד את כל הדעות שלהם, כדי שיקבלו את הכוח של אהבת הזולת. כי ידוע מאמר חז"ל שאמרו, כשם שפרצופים אינם דומות זה לזה, כך אין דעותיהם דומות זה לזה. איל זאת, אלו אנשים שהסכימו ביניהם להתאחד בקבוצה אחת, הבינו שאין ביניהם כל כך התרחקות הדעות מבחינה זו שמבינים את נחיצות של העבודה באהבת הזולת. לכן, כל אחד יהיה מסוגל לוותר ויתורים לטובת הזולת, ועל זה יוכלו להתאחד.